מאוד אגרסיביים. לא יודע, מקווה שלמאמן יש תשובות, אני נתתי את הכל. היי, שימו לב. שימו ידיים. אלחנן, you are here. Hey, pick and roll. Hans, you are here. Pick and roll, go inside. Hans, you go inside, אלחנן. Go to the other side. Pass the ball. אבי, תזיר. בואי! שני, מה שאתה חותך עליו עולה למעלה, ואבי צד שני. הבנו? הבנו? יאללה, שימו ידיים! בוא נגיד עכשיו, אחרי שקבוצה התגבשה במשך כמה, 14-15 משחקים, יש סיכוי שאנחנו נצליח את זה. זה פעם ראשונה שאנחנו עושים את זה, שנתיים מתאמנים על זה. הלאה, תפנה לנו. אבי, אני מסיים. שלוש, שתיים, אחד, אפס, הראשון בחוץ! כדור צבעוני שווה שתיים, כדור קטן שווה שלוש, כדור קטן שווה שלוש! כדור קטן שווה עשר! אבי גלס מניצול שומרון, הוא הולך להתחיל ממוצע 86% עונתי. 5, 4, 3, 2, 1. כדור רגיל, הוא בכנף. מה אתה מצלם אחי? תצלם אותו. תצלם רק את הסד. כדור קטן, שווה 2, בחוץ. כדור בינוני, שווה 3, בחוץ. כדור קטן שווה 10, האם הוא קולע אותו? 2, 1, הוא מתחיל! כדור ראשון לא פוגע בכלום, יורד לו לאפס. כדור שני, כדור רגיל מהכנף, האם הוא יכניס אותו? פגע? יש! נקודה אחת! כדור צבעוני שווה 2, האם הוא יפגע אותו? פגע בחישוק, זה כבר התקדמות. כדור בינוני שווה 3, זורק! היא בחוץ! כדור קטן שווה 10, האם הוא יקלע אותו? יש לנו קריאה! 5, 4, 3, 2, 1. זריקה ראשונה בפנים כמובן. זריקה שנייה, אין ספק שזה יהיה בפנים כמו שחשבנו. יפה מאוד. אין שחקנים כאלה, אני אומר לכם, תקשיבו. יפה, 3 מ-3, 3 מ-3. וואי, 4 מ-4. כדור אחרון, זה קצת קשה, אבל לזיו זה לא מפריע. היה על הפנים, בקיצור 2. זהו. גרוע לגמרי. צריך להחליף אותו, תאמין לי. כמעט הרסנו את המשחק? זבל, הרסנו את כל המשחק. מה הוא עושה בקבוצה? מה הוא עושה במקומות האלה? אני לא הייתי נותן לו להגיע למעמדים כאלה. רואים שהוא לחוץ, נלחץ. רואים שהוא לא עומד במצבים האלה. לצערנו זה מה יש, אנחנו צריכים להסתפק כנראה במועט. מהיציע, גועל נפש. מלב ולב אני אומר את זה. אמיתי. טוב, שיהיה
זה יהיה מוסיף בסוף. תמיד יש שיבה, צריך לתת נו, עוד פעם. לא, אני רוצה שתתחיל ככה, לחשוב ככה, יש לחלק את זה לשתי סבבים, סבב ראשון, איך היה, איך אתה הרגשת עם עצמך סבב ראשון? חרא. למה? קבוצה חרא, המאמן חרא. מי חרא? הייתה המאמן חרא. מי זה, איך קוראים לו? מי? המאמן חרא. למה? הוא מאמן חרא, אולי הוא לא יודע, הוא לא מבין. קבוצה חרא, אנשים חורבנים. מי הכי כאילו, מי היית שם אותה? אחד אבי גלסנר. כן. מנובל. מה, אבל איך זה בא לידי ביטוי? הוא סנוב. כן. יש לו ביטליז של בשרים, הוא לא דואג לנו. לא עושה לנו כלום. אבל איך זה קשור לכדורסל? הבן אדם הזה הביא לנו את האליפות בידיים. אם לא הוא, איפה היינו עכשיו? איפה? בתחתית. כן. אתה מבין על מה אני מדבר? אין על אלחנן, אין! הוא גדול! אליפות הוא הביא לנו! אליפות!